זה טוב להודות נקרא, זה להודות וללל. ספר מאוד מיוחד, בציפוי של דמוי אור, דפים בצבע כסף. מה מיוחד בספר הזה? בפנים אפשר לפתוח ולראות את כל התפילות של שמע ישראל, ברכות השחר, נשמת כל חי, הכל בחוצצים. כאילו אפשר לעבור מתפילה לתפילה בקלות. וגם ספר תהילים, שהוא גם מגיע בחוצצים. כל ספר, ספר ראשון, ספר שני, הכל בחוצץ ביד אחת, כמו שאתם רואים. אני עובר מספר לספר, כתב מאוד יפה. פה אפשר לעשות את הכיתוב שרוצים, בצבע כסף כמובן, כמו ההזמנה הזאת שעשינו עכשיו. וספר מאוד מאוד יפה לחלק לאורחים, למזכרת, למוסדות, לעילוי נשמת, לכל הדברים.